מזה למעלה מ-20 שנה שמתקיים בסין פשע כנגד האנושות בחסות החוק ובחסות המשטר הסיני, כאשר איברים של אסירים שנידונים למוות, ובייחוד איברים של אסירי מצפון ובעיקר מקרב אנשי הפלונגונג, משמשים כמקור העיקרי להשתלת איברים בסין. התופעה הזאת מוכרת וידועה, ותיירי השתלות מכל העולם מגיעים לסין וזוכים באיברים האלה לכל המרבה במחיר. לפחות את המעורבות הישראלית בתהליך הזה אנחנו הפסקנו באמצעות חוק ההשתלות הישראלי שבשנת 2008 נחקק ואוסר מימון של השתלות לחולי ישראלי בכל מקום בחול שבו ההשתלה היא נעשית בניגוד לחוק, ולכן אין יותר מעורבות של חולים ישראלים, אבל ההליך בסין נמשך ובמלוא עוצמתו, הן לגבי תיירים מכל העולם והן לגבי חולים מסין. דוח מעודכן שפורסם רק לפני שבוע שעדכן את הדוחות הקודמים של דיוויד מייטס, דיוויד קילגור ואיתן גוטמן, מוכיח בוודאות שמאות אלפים של נידונים למוות ואסירי מצפון מוצאים להורג ואיבריהם נמכרים לכל המרבה במחיר. בנוסף, בעיר טיאנג'ין שבסין מתפקד אחד מגדולי מרכזי ההשתלות בסין, שאנחנו יודעים בוודאות ממחקר שנעשה רק בפורסם רק לאחרונה, שמבצע ככל הנראה למעלה מ-5,000 ניתוחי השתלות רק במרכז הבודד הזה, כאשר הדיווח הרשמי הוא שבכל רחבי סין כולה מתרחשים לכאורה רק 10,000 ניתוחי השתלה. מרכז ההשתלות בטיאנג'ין הוא אחד הגדולים והנפשעים ביותר בתחום הזה, ושמו יצא לשמצה בכל רחבי קהילת המשתלים הבינלאומית.